לפני 28 שנים הגיעו הרב יונה ומרים בניאשווילי לשכונת בית הכרם בשליחות הרבי מלובביץ'. מיום הגעתם החלו להפיץ תורה ויהדות ברחבי השכונה, ואלפי אנשים נחשפו לעשייתם הרבה. הרב נכנס לליבם של תושבי השכונה וכמעט כולם הכירו. הילדים אוהבים המחשה, היום הכל וירטואלי, אז הילדים צריכים לראות, לחוש ולנגוע וגם ללמוד מזה. אך בתאריך י"ב בסיוון תשע"ו נלקח מאיתנו בחטף הרב יונה עליו השלום. הרב יונה בניאשווילי שלנו היה אצלנו בית הכרם 27 שנים. לא היה איש בית הכרם שלא הכיר אותו. עזר. מה הוא לא עזר? בכל. כל תחום שאתה רוצה ביהדות, יונה עזר. המטרה שאבא שמו לעיניו תמיד זה שאין יהודי שישאר בלי מענה. זה היה ראש השנה אחד, היינו יוצאים איתו לסיבוב קבוע של קיום מצוות היום. ואחד התחנות היו מגרש כדורגל, שהם ראו את השופר ואת הדמות, את הזקן. מיד הם נעצרו כולם, אחד שם מגבת על הראש, אחד שם איזה חתיכת קרטון שהייתה באזור, וממש נעמדו דום באמצע הלהט של המשחק. היה מלאך בדמות אדם, הייתי אומר אפילו משהו על אנושי. הרב יונה אומר לי בעיקר שני דברים, מסירות נפש ואנרגיה בלתי נגמרת. תמיד היה רץ ממצווה למצווה, ממשימה למשימה. אחד, כולם לא יכלו לעמוד בקסם שלו. כל השכונה הריצו אותו, וכשהוא הלך לעולמו ממש כולם בחרו. מפעל חייו הוא עמד בסימן שאלה. ביום י"ט בכסלו, היום בו לפני 221 שנה, אור חסידות חב"ד החל לזרוח בעולם, גם בבית הכרם האור חזר לזרוח. הרב דובי וחני ארנטרוי, זוג צעיר ונמרץ, הגיעו לשכונה, ויחד החליטו. אנחנו ממשיכים בעשייה. אני מתנדבת ביד שרה. ביד שרה המנהלת שואלת אותי, תגידי, נו, מה עם בעלך? תביאי, נראה אותו. אמרתי, את יודעת מה? הדבר הראשון שאני רוצה שתעזרי, שאניח תפילין. אני לא הספקתי לבוא, והוא כבר היה פה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בזכותך הוא קם, בזכותך הוא מתפלל. מאוד מאוד חשוב שהמפעל הזה ימשיך להתקיים. ושמחנו מאוד שנמצא הרב דובי והמשפחה שלו, שהם באמת לקחו את המשימה הזאת עם הרבה אנרגיות חדשות והרבה התלהבות, וההצלחה שלהם בעצם תהיה הצלחה שלנו. נרתמתי לסייע בהקמה של בית חב"ד, כי איפשהו זה הנצחה של החלום של רבי יונה. גם שמחתי על הקשר שנוצר עם הרב דובי, כי מאוד רציתי להשתתף בסיוע. במשך השנה אנו רואים כאן עוד פעילויות למען הקהילה, עוד עזרה לנזקקים ולבני הגיל השלישי, עוד פעילויות עם הנוער ועוד עשייה יהודית. בעקבות כך נוצר צורך מהותי לזכור מקום עבור הפעילות. ברוך השם, לאחר חיפושים רבים נמצא המקום המתאים. וכעת, לקראת פתיחת המבנה, אנו פונים אליכם, בואו לקחת חלק בהחזקת המקום, כי בית חב"ד בית הכרם זה הבית של כולנו.